רובי! רובי, בוא אליי! בוא אליי! כלב, טוב! היי, פתאום הגיע! בתור ילד, כל החופשים הייתי בא לפה, קבוע, הייתי עוד עד לגוד. פה מה היה? לא זוכר. ארון. הוא גם היה צמי. גם? הוא גרי. אוקיי. ושם היה את זה של האופי פרצות של השישים. השני גם היה... רדורוב יחזקאל. ושתיים מטר. היה עושה כדורים. כן, כן. שתיים מטר היה... בין בין אשתי היה מאחריו.
מקבל, מה שזכרתי זה כדור. זה טוב שהלך. כן, אבל בשמאל זה מעניין. זה מעניין, לאללה. פה בבתיקים אתה יכול לספור איתם. אין כבר בתיקים. אין, אנחנו הכי גדולים. הכי מבוגרים, לא הכי גדולים, מה לא? לא, אני הכי בין הבתיקים. אבל אתם, לאינטרנט, מה? הילדים. אני אגיד לך מה זה, זה עמותה שהקמתי למען אוכלוסיות מצוקה במדינת ישראל, לכל תושבי מדינת ישראל, בלי כסף. אתה שומע כל הזמן עמותות, תביא תורמים, תביא זה, פה אין שקל אחד. מה אתה דולי? פיק פיק הנה רבי לקק לקק את פיק לקק כלב טוב לקק את פיק לקק לקק רבי כלב טוב לקק הופ פיק פיקן רבי רוצה לרחוץ אותך לקק רבי קטו, כן, לקק רבי, לקק כלב טוב את הסתרת לי עם היד שלך, אז תקיד שם, שלא יסתיר לקק רבי ל... רבי פעם אחרונה, לקק רבי, לקק, פיק, פיק, לקק לקק, לקק לקק רבי, פיק רוצה, פיקוק איזה חמודים רובי כל כך עדין הוא עדין איתו כל כך הופ, נהיה עם רץ איזה יופי פיק פיק תשמיע קול פיק פיק תשמיע קול איפה אתה? מזדתר מסתתר בתוך הנרתיק של המצלמה תצא, יש פה קהל מעריצים תצא אחברון הנה הוא במלוא הדרו מאוד לא ידידותי למצלמה כי הוא זז כל כך מהר פיצקי פיצקי לי איזה יופי
קפה. רובי לא רוצה. לא טעים לו. אמא, תוציאי לו משהו עכשיו. נו. בא, תראי. לא משהו. איזה פשוט. תרזן על הקטין. כאילו זה מצולם הפוך. יופ, רק לי זה טמבר הזה. פיק האכבר הלוליאן. האוגר. האוגר, סליחה. האוגר הסיבירי. הישר מקרקף סיביר. בוחן את עובי הסרגים. טעים? שלוש ארבע ועשיתי כמון. כן, היום. הנה, הנה, חמש, שתיים, אחד. תשאי לו חמש, תשאי לו חמש, שתיים. תראי לו שאת באה אותו. אלי, המצלמה לא עובדת. המצלמה שלי לא עובדת. את רואה אותו? ראית אותו שהוא עשה עם הידיים, במבי? אני לא יודעת, אני לא יודעת. ראית אבל איזה רעיון היה לו לעשות עם האצבעות? ענק. ואני עניתי לו, ואז הוא ידע שראיתי אותו. ענק, ענק. ואתה שכיל? שכיל, שכיל. כל הכבוד, כל הכבוד. סיפר לי, אמרו, כל הכבוד.
יאללה. יאללה, גיל, חלדו. עד להיפור לבוא. כל הכבוד. תרוי. כל הכבוד. תגידל בבית? תגידל בבית עכשיו? זה עבודה. וואי. אני לא יכולה לעשות זום משום מה בווידאו. אז אל תעשי, תעשי בלי וידאו, תעשי עכשיו צילומים. תראו את גיל, אני... יש לו פרס. אתם יקרים, לא לשכוח, בצד ימין ברחבה, יש לכם כיבוד קל. אני אגיד, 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 אני אגי